כאשר ההודעה הרשמית האחרונה מדברת על הידרדרות חמורה במצבה. כתבתנו גלית נחום מצטרפת לנו משם בשידור חי. מתי צפויה הודעה נוספת, גלית? ההודעה על הידרדרות חמורה במצבה אכן פורסמה בשעות אחר הצהריים. בשעה זו עושה את דרכו מנהל בית החולים, סגן מנהל בית החולים הנה, כדי למסור הודעה נוספת. אנחנו צופים שזה יהיה בערך בעוד כ-20 דקות. אנחנו כמובן נשוב ונעדכן. תודה רבה לך, אנחנו ממתינים להודעה הזו מבית החולים. העניינים הבאים הערב, האיום התקיף ביותר. אנחנו עוברים לכתבתנו גלית נחום עם הפרטים על מה שידוע על מצבה המידרדר של עופרה חזה. כן יעקב, סגן מנהל בית החולים, הדוקטור זאב רוטשטיין כבר הגיע לכאן, הם מסרו שבעוד כחצי שעה הם יצאו עם הודעה רשמית על מצבה הנוכחי. בינתיים במהלך היממה האחרונה חלה הידרדרות קשה במצבה, במערכות הדם, במערכות הכבד, אמרו שהיא ממש לא יכולה, לא יכלה להיות ללא מכשירים. כרגע בינתיים יש כאן בהחלט מתח גדול במסדרונות ובחדר ההמתנה הסמוך מאוד למקום שבו היא מאושפזת. בעלה יצא לפני דקות אחדות מכאן, נסער מאוד. הודעה רשמית תהיה בעוד בערך כחצי שעה. תודה רבה לך גלית. אם כן, הודעה רשמית של בית החולים מתישהו במהלך הערב, אם תהיה בעוד כחצי שעה במהלך הערב, אתם בוודאי תראו את זה כאן בערוץ. זו הידיעה שנמסרת גם לנו הערב, אם אנחנו יכולים לשמוע כבר את הידיעה, דוקטור רוטשטיין. משפחתה של עופרה והמרכז הרפואי על שם שיבא מודיעים בצער רב ובכאב על פטירתה בטרם עד של עופרה חזה אשכנזי ז"ל. עופרה נאבקה על חייה במשך 13 יום ביחידה לטיפול נמרץ בבית החולים. היא אושפזה בבית החולים במוצאי שבת במצב קשה. בתוך זמן קצר נצפה כשל הולך וגובר של המערכות החיוניות בגופה. היא הורדמה ועברה טיפולים אינטנסיביים שכללו הנשמה, מתן תרופות דרך הווריד, מתן דיאליזה בצורה מתמשכת לכל אורך אשפוזה. במהלך האשפוז הובחנה פגיעה נרחבת במנגנון החמצון של תאי גופה, וכתוצאה מכך התפתחה חמצת מטבולית קשה. בעזרת הטיפול המתקדם הוחזקה עופרה בחיים, שמצבה מתנדנד בין ייאוש לתקווה. לדאבוננו, בשעות האחרונות נצפה אי תפקוד של הכבד עם פגיעה במנגנון הקרישה של הדם. בדמה נמצא עדות לזיהום בפטריה, ולמרות טיפולים מכוונים נדם ליבה של עופרה הערב בשעה 19:40. תנחומינו הכנים למשפחה הכואבת. יהי זכרה של עופרה ברוך. אם כן, זו הידיעה הערב, ואנחנו מחזירים את השידור אליכם עם הידיעה. עופרה חזה נפטרה הערב בשעה 7:40 בבית החולים תל השומר. חזרה אליכם לאולפן, אורי. כן, צר לנו על המעברים החדים. אם כן, זאת ההודעה, עופרה חזה נפטרה הערב לאחר 12 ימי אשפוז. אין עדיין כמובן הודעה על מועד ההלוויה ועל הסידורים בשלב הזה. עד כאן ההודעה הזאת, ואנחנו עוברים חזרה אל מאיר איינשטיין ואלי סער בשוודיה. בבקשה מאיר. גופה של עופרה חזה, איננו רופאים, איננו יודעים מה זה אומר בדיוק, אבל הוא הסביר שמנגנון החמצון של תאי גופה קרס, ובסופו של דבר הערב, כפי ששמענו, בשעה 19:40 עופרה חזה הלכה לעולמה. עופרה חזה משאירה מאחוריה מעריצים רבים בארץ ובעולם, על 20 שנה של הצלחה מוזיקלית בינלאומית שהחלה בשכונת התקווה, בכתבתה של הנצר אגוסטי. עכשיו הכל הזה נדם, ונותרו רק ההקלטות והזיכרונות. פעמיים פגשה עופרה חזה את המוות וניצלה, פעמיים חשבה שזה מוקדם מדי, כך אחרי נחיתת האונס. אני אמרתי, לא הספקתי הרבה, אלוהים, לא הספקתי הרבה, חשבתי על ההורים שלי, על המשפחה, לא יודעת, והתחלתי לשיר שמע ישראל, ככה בשקט, לעצמי. היא הייתה רק בת 12, ילדה בשכונת התקווה, אחת משמונה אחים ואחיות, כאשר בצלאל אלוני, אז בימאי סדנת התיאטרון בשכונה, זיהה את הפוטנציאל, את הקול המיוחד, את העוצמה. בגיל 17 הקליטה את הלהיט המצליח הראשון, ובשנת 78 נרשמה הפריצה הגדולה שלה עם שיר הפרחה. מאז קשה היה לעצור את מי שכונתה הזמיר משכונת התקווה, והיא כבשה יעד אחרי יעד בארץ ובעולם. בין הזמרים הישראלים הבודדים שהצליחו לעשות את זה גם בחו"ל. כששואלים אותי למה הצלחתי או לתת את הרצפט לזה, זה מאוד קשה.
זה מוזיק, מוזיקה טובה, קול טוב, הצלחה, מזל משמיים, טיימינג נכון, זמן נכון. זה די מורכב. אל תודעת הקהל הבינלאומי הגיעה דווקא כאשר התחברה לשורשים התימניים שלה והקליטה את שירי שלום שבזי בתימנית. על שמה רשומים עשרות להיטים, אין ספור פרסים בארץ ובעולם, וקריירה מגוונת ועשירה. המסורת, הדת והשורשים היו חלק מרכזי בחייה. על פרטיותה הקפידה לשמור בקנאות, גם כאשר חלתה והושפזה. זמן קצר אחרי נישואיה לאיש העסקים דורון אשכנזי, הסכימה לומר רק משפט אחד קצר. אני מאושרת, יש לי בעל נפלא, כיף לי. חיים טובים, תודה להם. מפוליטיקה התרחקה, אבל בהופעותיה בעולם סיפרה תמיד שהיא מרגישה שליחה של ישראל. היא הופיעה באוסלו בטקס הענקת פרס נובל לשלום לרבין זכרו לברכה, לפרס ולערפאת, וגם בעצרת לזכרו של רבין בתל אביב. כך אופרה חזה, הזמיר. חזה נפטרה הערב בשעה 19:40 בבית החולים שיבא בתל השומר. מצטרף אלינו מתל אביב הזמר יזהר כהן, שהכיר וליווה את עופרה חזה ושומע איתנו את החדשות האלה. אתה הכרת אותה זמן רב, אתה ליווית אותה, יזהר כהן, ומחשבותיך בשעה הזו? איזו פריבילגיה איומה הענקתם לי להביע את מה שאני מרגיש כרגע. אני פשוט בהלם. כל מה שקרה לאחרונה עם עופרה פשוט לא הסתדר עם, עם הדמות שלה. לעופרה הייתה דמות של מין אבן חן שסריטה אסור שתפגע בה. עופרה באישיות שלה הייתה אדם אציל, הפשטות האצילית שלה, הענווה, ההתנשאות, החום. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם כמה עופרה הייתה אדם נקי. אני קטונתי מלשתף ברגשותיי ולייצג את כולם, אבל אני בטוח שאיתי אני יכול לומר של כל משפחת אומני ישראל וכל איש ואישה בארץ שלנו משתתפים ברגשי הצער והאובדן, ולמשפחת חזה אנחנו כולנו איתכם באבלכם, ולעופרה באשר את לפחות השארת לנו את כל הזמר שלך, את השירים שלך, את סיפור הקריירה המצליחה שלך, ועם זה אנחנו נלך לאורך הרבה מאוד שנים, אני בטוח, ואני בטוח שכולנו יחד. אך יהה זכרך ברוך. זה הכל, תודה רבה לך על הדברים האלה. זאת אנחנו מסיימים את השידור המיוחד הזה. עופרה חזה נפטרה הערב בבית החולים שיבא בתל השומר. חוזרים אליך.